ואנחנו אומרים לשלום ושבת שלום לדודי פטימר, עיתונאי וחוקר מוזיקה, שלום. שלום אסף וברכות על התוכנית. תודה רבה. וזה הזמן, כמי שמבין, חי ונושם מוזיקה, זה הזמן לשאול, מה זה הדבר הזה? מה קורה? קורה פה משהו מיוחד? או שזה פרובינציאליות ישראלית? תראה, קודם כל, הרעיון לדעתי האישית הוא קימיק מאוד מיוחד. יש לך גם קולו של תרנגולת או משהו זה, ויש לך גם הרבה אלמנטים עכשוויים של פופ ואלקטרו, וזה קימיק ממש, ממש טוב. אבל אם תשאל אותי אם זה שיר שיכול להביא אותנו לניצחון באירוויזיון, אני די סקפטי במובן הזה, כי הבנתי לשיר כמה וכמה פעמים, okay. ושמתי לב שיש פה ניסיון כזה מעולת מדי ליצור להיט, כאילו לקחו כל מיני אלמנטים וחיברו אותם לשיר אחד, וזה סוג של אורס, כאילו זה יוצא רושם של שיר שהוא אמנם 3 דקות, okay. והוא נשמע כמו 6 דקות, עם הרבה פרזות מרובות שקשה כל כך להקל. אני מאוד מקווה שאני טועה ושאתה יודע, נזכה באירוויזיון, כי מי כמוני... לא היה רוצה לקפוץ בכיכר רבין ולשטוף את עצמו במזרקה. עוד נקודה מעניינת, אני זוכר לפני 20 שנה שדנה זכתה, היה דיון מעניין על שהשתמשה בשיר, עד אז ישראל שלחה שירים בעברית, ואז היה קצת שימוש עם הדיבה וכמה מילים לא בעברית, והיה איזה בית לא בעברית, ועכשיו זה עובר חלק לגמרי 20 שנה אחרי, שיר לגמרי באנגלית, חוץ מ"אני לא בובה", אני לא שם, זה עובר חלק, זה מחובק על ידי הממסד, יופיע בטקסט הדלקת המשואות. כן, נכון. לא, בדלקת המשואות היא שערה את אור היחצות שלי. כן, אבל כמובן, אף אחד לא, אני לא שמעתי ציוץ אחד על שיר באנגלית לחלוטין, נטו באנגלית. אז זהו, תקשיב, בדיוק עשיתי גם תחקיר על דיבה, לאחרונה, ומסתבר שבדיוק ב-98, בדיוק כשדיבה יצא, זו הייתה השנה האחרונה שמדינות חויבו לשיר בשפה שלהן. וואלה. מ-99 והלאה עד היום, כן. המדינות לא חייבות לשיר בשפה שלהן. לדעתי זה לא הכי אידיאלי, כי כל הייחודיות של כל מדינה שמשתתפת באירוויזיון זה, אתה יודע, להביא את הסטייל, את הגרוב המקומי שלה. והשפה היא חלק בלתי נפרד מהתרבות ומהסימבוליות של אותה מדינה. כן. ועובדה, אנחנו זכינו בשלושת הפעמים שזכינו, זה היה רק בעברית. כאילו, אתה יודע, דיבה, בניבי והללויה. אוקיי. ולדעתי זה קצת, אתה יודע, ניסיון יותר מדי להיות אמריקני, כאילו יותר לחכות את האמריקניזציה. שורה תחתונה, יש איזה סיכוי? שורה תחתונה... הימור שלך? הימור שלי לא. לא. הימור שלי לא. ישראל תגיע לעשירייה, חמישייה, מה אנחנו מדברים? לא, ברור, אני משער שנגיע לחמישייה הראשונה, אבל אני לא חושב שניקח את המקום הראשון. יש פה את ההיבט הפוליטי, זאת אומרת, לי הייתה תחושה שראיתי את האירוויזיונים בשנים האחרונות, אין סיכוי, זאת אומרת, יש פה אייפ, ושלחנו, אבל אין סיכוי, זאת אומרת. תראה, הרבה מהמוזיקאים שהשתתפו באירוויזיון, ושאלתי, אומרים שאין פוליטיקה, שאם שיר טוב הוא יזכה, אני לא מאמין בזה. כמובן, שלחנו. הפוליטיקה זה, אתה יודע, זה לפעמים גוברת על כל דבר אחר, על כישרון לפחות. אז גם הפוליטיקה לרעתנו, וגם למרות שכל סוכנות האימורים טוענים שאנחנו נזכה, עדיין אני חושב שהשיר שלנו לא מספיק ראוי לזכות, הוא לא כל כך, גם לא ישראלי וגם יותר מדי מעולת לזכות, זה די פוגם בו לדעת, באוכרה. טוב, מה שנקרא, נחיה ונראה, ותודה רבה לך, ושבת שלום, תודה לך שהיית איתנו דודי, באמת איש יקר, תודה רבה לך, ועכשיו כמובן נשמע את הרימיקס המצוין של סגי קריב, תודה דודי. תודה לך.